בשעה טובה, האישה צריכה ללדת, אבל רק בורא עולם קובע מתי היא תלד. הוא החליט שזה יהיה בשבת. אשתי עכשיו, יש לה צירים, צירי לידה, אני מסתפק, לא יודע. מה אני אקח? אני אזמין מונית, אמבולנס, נהג שומר שבת, או נהג שלא שומר שבת. מה עדיף? צריך לדעת שכאשר מותר לחלל שבת, אז נאמר בשולחן ערוך, בסימן שין כפחית, שכאשר מותר לחלל שבת, מחללים את השבת על ידי גדולי ישראל. כלומר, אדרבה, עדיף לנו לחלל את השבת, להראות שמותר לחלל את השבת, ולא למצוא פתרונות של פלוני בלאו הכי מחלל, אז אני אסע איתו. לא, אם מותר, אז אני דווקא משתמש באלו ששומרים את השבת, שהם יחללו, כי הם מחללים אותה ביתר. לעניין, האם מותר ללכת עדיף לי במונית או באמבולנס, ברור פשוט הדבר שעדיף לי לקחת אמבולנס ולא מונית. למה? מכיוון שבאמבולנס, קודם כל, יש לו ידע מקצועי. הוא יודע לילד את האישה, אם יהיה צריך לילד אותה בדרך, אם צריך לתמוך בה, אם קרה איזשהו משהו בדרך שצריך לטפל באישה, יש מי שיודע לטפל. זה דבר ראשון. מבחינה מקצועית, זה הדבר הטוב ביותר. גם מבחינה הלכתית, האמבולנס עדיף על פני המונית. מכיוון שלאמבולנס, למשל, אם עכשיו האישה ייפסקו לעצירים, היא תוכל לחזור ביחד עם האמבולנס, כי מותר לו לחזור למקומו. אם היא תיסע עם המונית, אסור לה לחזור עם המונית. היא לא יכולה להגיד למונית, תחזור חזרה הביתה, כי עכשיו זה כבר לא פיקוח נפש. מותר לה לנסוע לצורך פיקוח נפש לבית החולים, אבל אסור לה לחזור חזרה הביתה, רק באופנים מסוימים שנדבר עליהם בהמשך. אבל באמבולנס היא יכולה להגיד לאמבולנס, פסקו הצירים, תחזור חזרה אחורה, כי בלאו הכי אתה חוזר לנקודת האיסוף, אז אני יכולה לחזור איתך. סיבה שנייה, שהאמבולנס בדרך כלל הוא לא עוצר באמצע. הוא לא עוצר ברמזורים, יש פחות איסורי שבת, הוא יכול לנסוע בצורה חלקה. גם כן, הסיבה השלישית, שהוא נוסע בדרך כלל בדרך הקצרה יותר. הוא לא נוסע כמו שאר הרכבים, הוא נוסע בדרך הציבורית, של התחבורה הציבורית. לכן, מכיוון שכך, הוא נוסע גם בדרך הקצרה, גם נעשים פחות איסורי שבת בזה, גם מותר לו לחזור למקומו, לכן עדיף לי לקחת אמבולנס ולא לקחת מונית. כמובן שכאשר יש לי את האפשרות או לקחת נהג מונית שהוא שומר שבת, או לקחת נהג מונית שאינו שומר שבת, אנחנו נעדיף את הנהג מונית ששומר שבת, כדי להוכיח שאנחנו נוסעים בשבת כי מותר לנו לנסוע בשבת. אנחנו נוסעים בשבת כי אנחנו עושים את זה כמו מצווה, כמו שאר המצוות. כאשר הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לשמור שבת, אני שומר. וכאשר הקדוש ברוך הוא בעצמו ציווה אותי לחלל את השבת, אני מחלל את השבת ואני עושה את המצווה של פיקוח נפש. כי כך הקדוש ברוך הוא ציווה. אם בכל אופן אין לי אדם שהוא שומר שבת ואני נוסע עם נהג שאינו שומר שבת, אני כמובן תורח ואומר לו, אנחנו כעת מקיימים מצווה. כעת אנחנו נוסעים לצורך פיקוח נפש, כדי בעזרת השם לקיים את ציווי הבורא. אני מחדד ומבהיר לאותו הנהג מונית שאנחנו עושים מצווה בנסיעה הזאת. השם יעזור לנו בעזרת השם, שנזכה תמיד לעשות את רצונו. יש לכם שאלות בהלכה? הידברות בשיתוף קו ההלכה נותנים לכם מענה אנושי 24 שעות ביממה, בטלפון 073-4x3-300.